מזמור לתודה. הריעו לאדוני כל הארץ. עבדו את אדוני בשמחה. בואו לפניו ברננה. דעו כי אדוני הוא אלוהים. הוא עשנו, ולא אנחנו. עמו בצאן מרעיתו. באו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה. הודו לו, ברכו שמו. כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו. מזמור לתודה הוא המקום שאני משתדלת לומר בבוקר, בצהריים, בערב, כמה וכמה פעמים, כי בעצם להגיד תודה, להודות, טוב להודות להשם, להגיד בבוקר חסדך, אמונתך בלילות, זה המקום שכשאני מודה, אני מרגישה כמה אני אסירת תודה, כמה אני... הקדוש ברוך הוא נתן לי ונותן לי ומשפיע עליי עוד ועוד ועוד ועוד, ואני חושבת שזה בזכות הראייה האופטימית, הראייה האמונית, שאני רואה כמה השם טוב אליי, אז אני יכולה לשמוח. תמרוש, שלום, מה שלומך? אני אוהבת אותך, נשמה טהורה. כן, אז תמרי מחזקת מאוד את האמונה שלי. קשה להיות אמא שלך, אבל מצד שני גם את מתנה מאוד גדולה. תמרי כמתנה מאוד מיוחדת, כי ברור לי שתמר היא בעצם מתנה מהשם. והיום היא כבר בת 32 וחצי שנים שהיא גרה בעלי איתנו בבית. כן, והיא מחייכת אלינו. ונכון, תמר לא רואה, והיא לא יכולה להזיז את הידיים שלה. והיא סיעודית, מחוברת למכשירים, למיטה, אוכלת מצינור גסטרו לבטן, ונושמת מצינור דרך הטרכוסטומיה. וזה מאוד מאתגר להיות אמא שלך. אבל זה גם... אני מרגישה שזה המון אמון ואמונה שהשם נותן בי, שאנחנו, כרמי ואני, יכולים להיות ההורים הכי טובים שלך. כן, וזה מרגש מאוד. כל בוקר להיפגש איתך ובלילה לראות איך את בעצם מחכה, ממש מחכה לתשומת לב, מחכה למגע, מחכה שהתייחסו אלייך. ושמחה, שמחה. תמרי כי ילדה שמחה. כמה שהיא משותקת בכל הגוף, יש בה שמחה שלא תתואר. שמחה שהיא שמחה בחלקה, ומודה על מה שיש לה. ולראות אותה ולהודות, פשוט להודות, כי כשלי יש פצע ביד קטן או משהו כואב לי, קשה לי. ואני מעוצבנת אולי וכועסת. ותמרי פשוט מקבלת את כל הכאבים ואת כל האיסורים בכזאת הרמוניה, בכזאת קבלה, באהבה, בשמחה, שלראות אותה ורק ללמוד איך להודות להשם, על זה שיש לנו שתי ידיים, שתי רגליים, עיניים לראות, יכולת לנשום בכוחות עצמנו, שיש לנו בריאות, שיש לנו חיים, ואנחנו יכולים עם הגוף הזה רק לעשות טוב, להוסיף טוב בעולם. ואת פלא, את יודעת שאת פלא נס? את פלא נס. מי צריך כאלה ילדים? בשביל מה צריך לגדל אותם? זה מטורף, זה שאלות כאילו מטורפות. כן, שאני שאלתי את עצמי, למה... שאלתי את עצמי פעם. למה צריך חולי? למה צריך אנשים עם פיגור? ואנשים שמתקשים כל כך או נכים? למה? למה צריך בעולם שלנו? נכון. ואנחנו צריכים אותם. אנחנו צריכים אותם. ממה שאני שמעתי, בשביל להפוך את הסביבה ליותר חמה ואוהבת, חסד. לשפר אותנו. לא? עולם חסד ייבנה. כן. ויש לך סוד החיים. בעצם אומרים שאנשים שבאים עם נכות ועם חולי לעולם, הנשמה שלהם יודעת את השליחות שלה, כמו שכל אחד מאיתנו. ועם כל זה, היא בחרה להיכנס לאותו גוף, לעשות את אותו מסע חיים, והיא מבחינתה מושלמת. תמרי, מבחינת אלוקים היא בריאה. והיא בעצם,
אנחנו צריכים להשתלם בעולם, היא לא צריכה לעשות כלום. היא בעצם מפעילה אותנו להיות יותר טובים, ולהיות יותר מודים להשם, ופועלים ועושים טוב, מקיימים מצוות, כי היא מבחינתה לא יכולה להזיז אצבע, והכל עושים עליה. היא פסיבית, היא לא יכולה לא לאכול או להגיד מילה לא טובה, לפגוע במישהו. זה פלא בעיניי, כי אנחנו כל כך מועדים, אם זה לפגוע במישהו במילה, או בנימה, או במבט, או אפילו לאכול מאכלות בלי ברכה, או מאכלות לא אסורים חלילה. אבל היא מבחינתה, בחיים היא לא תפגע באף אחד. בחיים. ברכת? אשר יצר? אורי, דיברנו על זה שתתחתן עוד מעט. אוי, אל תגזים. דיברנו על זה שאתה עצמאי ואתה עושה עבודה ממש יפה. שממש התקדמת משנה שעברה. אתה גם מרגיש? כן. זה ממש כיף להרגיש שאתה גדל. אתה מספיק לעשות דברים ומצליח. יפה מאוד. המחסנים יהיו כל כך מלאים בתבואה, בכזה שפע, מהשנה השישית, שיצטרכו לפנות את הישן מפני החדש. כי אחר כך כשיהיה מותר לזרוע, לשתול, יגיע כל כך הרבה שפע יבול שלא יהיה מקום. המחסן יהיה מפוצץ. אתה מבין איזה ברכה? ומה? בחורבן גדול בארץ. אתה יכול לראות את זה בפנים? כשעוצמים את העיניים, תעצום את העיניים. העיניים שלך פתוחות. תעצום. תעצום. תעצום את העיניים. אז בעצם כשעוצמים את העיניים רואים בדמיון איך זה חורבן. קשה לנו לתאר את זה. נכון שקשה לנו לתאר מה זה חורבן? כי אתה רואה מה אתה מסתכל בחלון, מה אתה רואה? עץ, אתה רואה עץ, ואתה רואה מה שם? ותסתכל מאחוריך, מה שם רחוק? נכון, ומה שם רחוק יותר? ומה בונים שם? אתה רואה את הבניין? בונים בתים חדשים לאנשים, ושמים קווי טלפון וקווי חשמל, נכון? אז אתה רואה את ארץ ישראל עכשיו נושבת, את ארץ ישראל עכשיו נבנית, את ארץ ישראל עכשיו שיש בה עצים, אבל תחשוב שארץ ישראל הייתה שוממה, לא היה עצים, לא היו אנשים, לא היו בתים, לא הייתה בנייה. אתה יודע שאני הגעתי לאלי, אז אני ראיתי את אלי לא בנויה, היו בה רק מה? סלעים וקוצים, והרבה צרעות ודבורים. לא היו פה הרבה אנשים, ולא היו כבישים, ולא היו חנויות, לא היה קניון. אתה מכיר הר טרשים קרח? הר טרשים קרח. הר שהוא מלא סלעים והוא קרח. הר קרח? כן, אבל אני מדברת על הר. ההרים היו קרחים, לא היו עליהם עצים. אני כאילו... לא אתה, שים את הכיפה. לא אתה. אני אומרת שפעם כאן אלי הייתה הר טרשים קרח. לא היו בתים בה. אורי, וברוך השם, ב-35 שנה, 40 שנה, שאלי נבנתה ונבנתה, והיא ממשיכה להיבנות. אז צריך לחשוב איזה פלא פלאים זה, איזה נס הניסים, לחזור מהגלות ולראות שכל ארץ ישראל נבנית. להגיד בבוקר חסדך, אמונתך בלילות, להדליק מבחינתי נר השם, נשמת אדם, לשכינה בבית הזה, לשכינה של הקדוש ברוך הוא בעולם כולו. שהקדוש ברוך הוא ישכון ויבנה לו הבית, בית המקדש במהרה בימינו. שנזכה כולנו לכל הברכות, לשפע, שפע, שפע. דושק לי יד, כי אני לא יכול עם זה יותר לבד. ענקה לי שמה קולי ותן לי את הדעת להבין הכל.